מאז שהכרתי את אורטל, יש לי גידול של 30% במחירות. זאת אומרת שאורטל לא רק הגדירה אצלי את היעדים, אלא באמת הגיעה ליעדים האלה. יש גידול במחירות, יש גידול בהכנסות, יש גידול בלידים, כל ההבטחות שלה התקיימו. גם כשדברים היו צריכים להתגבש, אורטל הייתה שם בשבילי. הגדרנו מחדש, הצבנו יעדים חדשים, והבאנו לגידול בהכנסות האלה. זה לא קורה ביום אחד, אבל יש לכם על מי לסמוך. את כל השיווק של העסק, משלב הלידים עד לשלב המחירה, כל שלב בתהליך. לדעת איך להוציא ממנו את המקסימום. אין בכלל ספק שמבין כל מנהלי שיווק שעברתי, אורטל היא משהו מיוחד. התוצאות לא הפסיקו לעלות, האיכות לא הפסיקה לעלות, המחירות לא הפסיקו לעלות. בשורה התחתונה אפשר להגיד הרבה דברים, אבל אם יש מישהי שמסוגלת להיות שם כל רגע, להוציא מהקופסה, להיכנס לקופסה, לעשות את הדברים כמו שצריך, להביא תוצאות ולעשות את הכל בחיוך ובכיף, כנראה אורטל. הרבה מאוד לידים, הרבה מאוד תנועה והרבה מאוד עסקאות. פעלה במרץ רב, גם מולי, גם מול המחירות שלי והקופירייט שלי, ואני מרגיש שהיא מאוד מאוד פעילה כדי באמת לחולל שינוי.